האם אפשר לתפוס מקום באוטובוס בשביל חבר, ואז אנשים אחרים יצטרכו לעמוד? כמובן, אם יש מספיק מקומות בשביל כולם, ודאי אני יכול לתפוס בשבילי לא מקום, רוצה לשבת על ידו. אבל אין מספיק מקומות באוטובוס. אז זה הסוגיה בגמרא שלנו, דף י"א עמוד א', תופס לבעל החוב במקום שחב לאחרים, לא קנה. כלומר, יש בעל חוב, לווה, והוא חייב כסף להרבה אנשים, ואין לו לכולם. אז אני מהר הולך מיוזמתי, ואני אומר, תביא לי כסף לחבר שלי. לא, לא קנה. למה? כי חב לאחריני. אני מפסיד לאחרים. זה יפה מאוד שאני תופס בשבילו, אבל אני מפסיד לאחרים. לתפוס בשבילי אני יכול, ודאי. אני מפסיד לאחרים, מה אפשר לעשות? אני לא חייב לאחרים. ומה אם החבר שלי מינה אותי שליח? גם אם הוא מינה אותי שליח. הוא יכול למנות אותי שליח לתפוס בשבילו. הוא לא יכול למנות אותי שליח להפסיד לאחרים. אני גורם נזק לאחרים. לכן, החב לאחריני לא יכול לתפוס לחברו. כן? רגע, מה דומה למה? עוד לא הגעתי לאוטובוס. אני עדיין בסוגיה. אבל, אומרים הראשונים, זה סותר בבא מציע דף ח', שאפשר לזכות למציאה עבור חברו. כלומר, אני רואה על הרצפה איזה מציאה, כסף, אני לא צריך, או עיפרון, אני מרים. אני זוכה לחברים, אף על פי שאני מפסיד לאחרים. אחרים כבר לא יוכלו לזכות בזה. וכן אתה רואה, גם חב לאחריני יכול לזכות. סתירה. אומרים התוספות לא קשה. כאן לגבי המציאה, הוא יכול לזכות לעצמו. כלומר, אני לא מרים בשבילו. אני יכול להרים בשבילי? כן. ואחרי שהרמתי בשבילי, אני יכול לתת לו? לא, בוודאי, לא. זה שלי. אז מה זה משנה, אומרים התוספות, אם אני מרים בשבילי ואני נותן לו, או ישירות? אני מרים בשבילו, אבל לגבי בעל חוב, אני לא יכול לתפוס בשבילי, כי הוא לא בעל חוב שלי, הוא בעל חוב שלו. לא כל אחד יכול לקחת. ולכן, לגבי בעל חוב, אומר התוספות, אתה מפסיד לאחרים. אלא אם הוא לוקח לעצמו, מותר להפסיד לאחרים. אבל לגבי המציאה, הוא יכול לקחת לעצמו. אז מה אם הוא מפסיד לאחרים? כמו שיכול לקחת לעצמו, הוא יכול לתת לו. זה התירוץ של התוספות. והרמב"ן מתרץ אחרת. זה לגבי
הלווה זה הפסד ממון. ולגבי המציאה זה מניעת רווח. כי פה, לגבי הלווה, הוא מפסיד את הממון שלו. כי הבעל החוב חייב לו כסף. עכשיו הוא לא יקבל את הכסף. אני רוצה שאני חייב לחריני. אני גורם לו הפסד. אבל לגבי המציאה, אני לא גורם לו הפסד. הוא לא מפסיד כלום. זה לא של אף אחד. אני רק גורם מניעת רווח. ובכל ההלכות יש הבדל בין הפסד ומניעת רווח. ומכאן נגיע לאוטובוס. קודם לפי התוספות. מה התוספות מתרצים? יכול לקחת לעצמו או לא יכול לקחת לעצמו? ודאי אני לא יכול לקחת לעצמי. אני לא יכול לקחת שני מקומות בשבילי. אני יכול לקחת מקום אחד. זה ברור שאני יכול לקחת מקום אחד בשבילי ואחר כך לתת לו את המקום שלי. אתה מפסיד לאחרים, אבל זה מקום שלי. על זה אין ויכוח. אבל אני לא יכול להתיישב בשתי מקומות. גם אם אני שמן, אני לא יכול שתי מקומות. ולכן לפי התוספות, אני לא יכול לתפוס מקום בשביל חבר. אבל לפי הרמב"ן, שלא מחלק אם הוא יכול לזכות לעצמו או לא, אלא מחלק בין הפסד ממון ומניעת רווח. הפסד ממון, הוא לא מפסיד ממון. איזה ממון הוא מפסיד? אבל הוא שילם. נכון, הוא שילם, אבל עכשיו, כשאני מתיישב פה ונותן מקום לחבר, הוא לא מפסיד שום ממון. מניעת רווח, בוודאי, יש פה מניעת רווח. כי הוא יכול להרוויח מקום ישיבה כיוון שהוא שילם, ולא. יוצא שלפי הרמב"ן, כיוון שזה רק מניעת רווח, מותר לי לתפוס מקום לחבר. אבל לפי התוספות שאני לא יכול לתפוס שתי מקומות, אז אני לא יכול לתפוס מקום. כלומר, זה יהיה מחלוקת בין התוספות ובין הרמב"ן. אם אני יכול לתפוס מקום לחבר באוטובוס. זה משהו אחר. זה דין מהלכות אוטובוס. כלומר, אוטובוס שייך לאוטובוס, ומותר לאוטובוס כל תנאי בממון. הוא גם יכול לקבוע תנאי שמוכרחים ללבוש קסקט. זה תנאי שבממון. אז באוטובוס כתוב שאסור לתפוס מקום. טוב, אז אין שאלה. אבל נגיד ש... אין, כלל כזה. זאת אומרת, האוטובוס פסק כמו תוספות. ואוטובוס, אותיות תוספות. תוספובוס, אוטובוס. כן, הוכחה. כן. מה אם לתפוס מקום לאשתו? אשתו כגופו. אז כמו שהוא תופס מקום לעצמו, תופס מקום לאשתו. האם מותר בישיבה? לא ישיבה הזאת. בישיבה הזאת יש עודף מקום. בישיבה שצפוף, לתפוס מקום לשיעור או לאוכל. זה תלוי. לפי התוספות, לא. כי הוא לא יכול לתפוס לעצמו שתי מקומות. אומנם הוא יכול לאכול שתי מנות, אבל לא יכול לתפוס שתי מקומות. אבל פה לא מדובר על המנות. אגב, אפשר לדעת למה הרמים לא קיבלו אבטיח? כי כנראה מישהו תפס.
אבל זה לא חברו. רם זה לא חבר. אז אם כן, לפי התוספות, הוא לא יכול. לפי הרמב"ן, מה לפי הרמב"ן? האם זה מניעת רווח או זה הפסד ממון? לכאורה זה מניעת רווח. כי אין לו המקום הזה, שחמוד, ימצא מקום אחר, פחות חמוד. אז זה מניעת רווח. זאת אומרת, לפי הרמב"ן, יהיה מותר. אלא אם כן יהיה פתק תלוי, אנא לא לשמור מקומות לאחרים. אבל עצמו, ודאי יכול לשמור מקום ולשים מפתחות, אבל לא בשבת. יש בפנים חלק מוקצה, כן. הוא עוד לא שילם לאוטובוס. אתה אומר שזה לפי הרמב"ן אין בעיה באוטובוס, כי זה מניעת רווח. לפי התוספות אתה אומר, הוא לא יכול לתפוס שתי מקומות. אבל גם אם הוא ישלם, הוא לא יכול לתפוס שתי מקומות. החבר יעלה עוד שתי תחנות. זה שאלה אחרת. דיברנו על החבר שהוא פה, כי פה אתה מפסיד עכשיו בשביל החבר אחר כך. זה שאלה יותר מורכבת, כן? אתה קונה כרטיס בשביל החבר. זה יפה מאוד שאתה קונה שתי מקומות. זאת אומרת, אז יש זכות לחבר, אבל התופס לבעל החוב, אותו דבר. המלווה שילם כסף ללווה. אז גם המלווה יש לו זכות, אבל הבעיה שחב לאחרים. אתה מקשה קושי על התוספות. למה הוא לא יכול לתפוס שתי מקומות? הרי הלווה הזה חייב לשני אנשים. חייב לי, חייב לו, אז אני לוקח בשביל שנינו. אתה יכול לעשות טובות לחבר, אבל אתה מזיק לחבר אחר. זה מה שכתוב בגמרא, חב לאחרינן. אל תעשה טובות לאדם א', וזה על חשבון אדם ב'. אתה מקשה קושי על הגמרא כבר. בסוף תקשה קושיות עליי. זה כזה. אתה לא יכול. אתה לא יכול לתפוס שתי מקומות באוטובוס, גם אם אתה שמן או לשים רגליים. אתה לא יכול. אלא אם כן, האוטובוס הוא ריק. אם הוא ריק, זה לא בעיה. אבל אם אתה תופס לאחרים, אתה לא יכול לומר, שילמתי על שני מקומות. אין דבר כזה. לא שמענו שיש דבר כזה. יש מקומות שיש בחוץ לארץ רכבות עם, שאפשר לקנות מקום ישיבה, אפשר מקום שכיבה. סליפינג. וגנס, איך זה נקרא? סליפינג קאר. שאפשר לישון. אולי יש גם אוטובוסים כאלה שנוסעים 20 שעות, 40 שעות. אבל, אז זה בסדר. אם לא, אתה לא יכול. כן. אתה משלם גם על הנסיעה, גם על הישיבה. נכון. אותו דבר כאן. לגבי המציאה או לגבי הבעל חוב. אבל אתה מפסיד לחבר. שהאוטובוס, במידת האפשר, חייב לתת לו מקום. והוא שילם, אז מגיע לו מקום. אתה לוקח לו את המקום. אתה לא יכול. חמישה ישבו על ספסל בבקמה, והספסל
ואחד הוא שמן, והספסל קורס, והוא מונע מאחרים לקום מהספסל. והספסל קורס, אז מי צריך לשלם? הוא או הם? הוא, כי הוא מנע מהם לקום. אבל למה התיישבו בכלל שם? מותר להם להתיישב, הספסל הוא פנוי. זהו. כי אתה לא חב לאחר, הנה, מה אכפת לי? אתה לא חב לאחרים. מה, אחר רוצה להיות דווקא על ידי? אני לא רוצה. הוא מצביע מפלגה אחרת. לא רוצה, יושב על ידי. לא חב לאחר, הנה. הרי זאת כל הבעיה. ולכן מותר לו לתפוס מציאה. אז גם בישיבה, מה אמרנו בישיבה? לפי התוספות, הוא לא יכול לתפוס מקום לחבר. לפי הרמב"ן, שזה תלוי אם זה מניעת רווח או הפסד, יכול להיות שזה מניעת רווח. האם הישיבה חייבת לתת לך אוכל, או גם לתת לך כיסא? שאלה טובה. הישיבה חייבת לתת לך כיסא. גם האוטובוס צריך לתת לך כיסא. אבל מה זה הפסד? זה אני מפסיד דבר שיש לי. יש לי כסף אצלו, זה כסף שלי. מה שכן המציע היא לא שלי, ובישיבה הכיסא הוא שלי או לא שלי? יכול להיות שהוא שלי, שכל מי שלומד בישיבה יש לו זכות לכיסא. לא משנה איזה כיסא, יש לו זכות לכיסא. אז זה משהו אחר. כל זה אם לא יישאר לו אף כיסא. אבל אם יישאר לו כיסא, אז זה מניעת רווח. כי הוא היה רוצה לשבת פה והוא יישב שם. אז זה מניעת רווח. לפי הרמב"ן, יהיה מותר לשמור מקום. אלא אם כן יהיה פתק. No booking places, לא לשמור מקומות. ודאי שלא, כי אתה חב לאחר, הנה. זה? זה תורי בשביל הדברים שלך. אתה אומר, לפי התוספות, זה מניעת רווח, לפי התוספות, זה מניעת רווח, או שזה הפסד? הפסד, הוא מפסיד זמן. לפי הרמב"ן, זה, לא, לפי התוספות, יכולתי לקנות בשבילי ולתת לו, אבל לא, אבל גם אותו דבר. האם אני יכול לקחת עגלה, לשים בתור, ואז אשתי הולכת ומביאה דברים? כל מי שחייך במצב לא טוב. בוודאי שלא. כי הוא חב לאחר, הנה. לפי התוספות ודאי. גם לפי הרמב"ן. כי הוא חב לאחר, הנה, הוא גונב לו את התור. ודאי הוא גונב תור. הוא גונב תור. התור שלו עוד 5 דקות, עכשיו התור שלו יהיה עוד 10 דקות. לכן אתה גונב תור. אבל בשביל התור זה לא משהו שאפשר למשש, אבל זה זכות כזו. מה? אם כולם עושים ככה, אם כולם עושים ככה, זה סדום. אם זה סדום, חייבים כליה. אם כן, כל ממונם הפקר. כן.
מה? אתה לא יכול, כי שוב אתה חרב לחריני. אם יש מקומות אחרים, אין שאלה. אין מקומות אחרים, אז מה אתה גונב? אז מה, אז הוא עולה שם, הפסיד. כן. מחלוקת. היה מקום לומר שאשכנזים כמו התוספות וספרדים כמו רמב"ן. אז בישיבה אתה יכול למכור נפשך לספרדי. אני לא יודע. אני לא ראיתי שיש הכרעה בדבר הזה. כן. לכאורה, לפי התוספות, השאלה אם הוא יכול לקחת בשביל עצמו. לא שומעים. לפי התוספות, זה תלוי אם יכול לקחת בשביל עצמו או לא. הוא לא יכול לקחת בשביל עצמו שתי מנות. יכול לקחת מנה וחצי מנה לשמור לחבר. אבל לרמב"ן, תלוי אם זה מניעת רווח או הפסד. זה הפסד. כי התלמיד הוא שילם על האוכל. לנאור. או לאורי, הוא שילם. אז עכשיו אתה לוקח ממנו. לכן אתה לא יכול לשמור לו אם חסר לאחרים. לפי שתי השיטות. אתה שואל את שיבה אחרת, כמובן. כן. אם יש מקום נוסף, אין בעיה. לא, לא תמיד. לפעמים האוטובוס הוא צפוף, יש אנשים שעומדים באוטובוס. לא מדבר על האוטובוסים ביפן, ברכבות התחתיות ש... יש אנשים מיוחדים עובדים בתחנה, תראו את האנשים לפנים, עומדים ככה כמו סרדינים. אז השאלה, אם אתה באוטובוס סרדין, ויש נשים, האם מותר? תשובת הרב משה פיינשטיין, שמותר, כי אפשר, כי זה בעל כוחו, זה הנאה, אם אפשר לקרוא לזה הנאה, שבא לו לאדם בעל כוחו, ולכן הוא מתיר. כנראה בארצות הברית זה קורה הרבה בשעות, גמר העבודה בשש, זה לחץ עצום, תחכה לאוטובוס, לרכבת התחתית הבאה, זה לא יעזור. כל הרכבות התחתיות הם כאלה. האוטובוס מלא עד סוף מקום, ואז עולה נגיד אדם מבוגר או אישה בהיריון, הם רואים שהאוטובוס מלא, הם יודעים שמישהו ייתן להם את המקום. השאלה אם הם נקרא שהם חייבים להחליט. אתה לא חייב לתת מקום. זה חסד. חסד זה לפי הצורך והיכולת. עכשיו גם אני רוצה לשבת, גם אני בן אדם. אומנם אני ילד ומבוגר, אבל זה המקום שלי וכו', שיעלה באוטובוס אחר. אני לא חייב. מה שכתוב, שאני צריך לקום בפני תלמיד חכם, או מי שזקן, זקן זה 70, כי אריזל מחמיר 60, אני צריך לקום, אני יכול לשבת אחר כך. אני לא חייב לתת לו את המקום. זה לא נעים, אבל ככה זה הלכה. כי גם אני רוצה לשבת, גם אני בן אדם. אמנם יש אומרים, אני יכול לשבת, רק אם הוא יצא מ-400, אז נשאר ב-400. אבל באופן פשוט, זה דין אחר. אבל זה דין חסד. דין חסד או דין כבוד, זה לא מדין קימה. כבוד, חסד, זה תלוי לפי הצורך, לפי היכולת. אז שלא ייקח מקום? שלא ייקח. מי מכריח אותו לקחת?
אני זקן, עולה לאוטובוס, אין מקום, נותנים לי מקום, אני לא לוקח, לא קורה כלום. גם פה אני עומד, אף אחד לא נותן לי מקום לשבת, אבל גם אם אני נותן, אני נשאר עומד. אבל זה מגיע לך או לא? אבל אתה חייב להכרין. השר יכול לומר לבעל הפרסים, לא מגיע לי, תן לי, אז אין בעיה. אם לא, אולי בעל הפרסים, לא רוצה לתת לך לשמור להזדמנויות אחרות וכו'. הבנו את העיקרון. אז אני לא יודע אם אפשר. באופן פשוט כתוב לא קנה, כלומר זה דיעבד. לא קנה, כתוב בגמרא, דף י"א עמוד א', הוא לא קנה, זה לא חל. שאסור אסור, אבל לא רק שזה אסור, אלא גם אם הוא עשה, זה יביד לא מעני, זה לא חל. זה השאלה ששאלת, אם זה חל או לא. אני אתן לך שזה לא חל. עכשיו אתה שואל על עצמך. שזה אסור, זה גמרא. אלא יש חילוק, תוספות, הרמב"ן. אבל אם הוא עשה את זה, כתוב, לא קנה. גם אם עשה או שליח, השליחות לא חלה. כי אני לא יכול לעשות שליח אדם א', להזיק לאדם ב', ואיך אני לוקח בעצמי? זה לא שליחות, זה שלי, מה אני אשם? כן? למה לא אומרים ספק דרבנן? מי אמר שזה מדרבנן? מה? אני לא יודע אם זה מדרבנן. יכול להיות שזה מדורייתא, הלכות שליחות והלכות קניין וכולו. אתה מדבר ספק דרבנן בין הרמב"ן והתוספות. ספק בממון. ספק בממון זה לא ספק רגיל. עיין בקצות וכולו. כי אם אתה מקל על הזה, אתה מחמיר על הזה, מחמיר על זה ויקל על זה. אז מה זה ספק ממון המוטל בספק? ואין מוחזק. מה? זה לא כל ממון, אנחנו אומרים, אם הוא כבר תפס, שנוי במחלוקת, יכול להיות. טוב, יש עוד שאלה. עיטורי כהנים, עיטורי כהנים. לקנות? מותר לך לקנות מה שאתה רוצה? מותר לי לרוקן את כל החנות? אני לא חייב לאחר, הנה. אני קונה את כל העיתונים ולא אשאיר לאף אחד. אחר כך אני זורק אותם לים. מותר לי? מה הבעיה? כדי להציל אותם מן העיתון. מותר לקנות כל העיתונים? מותר לקנות כל הבקבוקים? ואחר כך למכור אותם במחיר יותר. עסקים. כי זה תקנות האוטובוס. ככה האוטובוס בנוי, שאי אפשר. גם אם יש אדם שמן, יושב על שתי מקומות, אפשר לומר לו זוז. תשב על חצי גוף פה, חצי גוף באוויר. הוא לא יכול. ככה נדמה לי. שאי אפשר לקנות שתי מקומות. טוב, עד כאן שמירת המקומות בישיבה.